ועכשיו אנחנו עוברים לכפר המכבייה, שם נמצא חבר הכנסת אמיר אוחנה. שלום חבר הכנסת אוחנה. שלום וערב טוב אמנון וגם לצופינו היקרים. תגיד, זה לא טיפה מביך שלא מעלים את כל הנבחרת שהעם הליכודי בחר בה לבמה, שישבו ויריעו להם רק בגלל אותו ויכוח שאי אפשר להתגבר עליו בין גדעון סער לביבי נתניהו? א', כנראה אתה יודע משהו שאני לא, אני עוד לא יודע איך ייראה הערב הזה, מה המתכונת, מה הפורמט, מה הליינאפ, אבל בלי ספק, אני חושב שגם בעיניכם, בתקשורת וגם בעינינו, גולת הכותרת של האירוע הזה תהיה נאומו של נתניהו. ואני לא יודע מה תוכנו, אבל אני יכול להבטיח לכם דבר אחד, שכרגיל אצל נתניהו, זה לא יהיה משעמם. חבר הכנסת אוחנה, אתם יושבים בכל מיני פורומים קטנים. מישהו מעז להגיד לראש הממשלה, שמע, אנחנו בבחירות, תזיז הצידה, תעשה מחווה. אתה יודע, אפילו פרץ ורבין, אני זוכר, ראיתי אותם ברגעים כאלה, לחצו יד, התקרבו. אתה למשל דיברת פעם עם ראש הממשלה על זה? התשובה היא כן. ביום שישי האחרון אמרתי לראש הממשלה שאני חושב שכולנו צריכים להיות ממוקדים, ואני מאמין שגם כך יהיה, בבחירות, ולניח בצד את כל היריבויות, שאגב יש בכל מפלגה וגם בליכוד בתקופות היסטוריות, ובוודאי במפלגות אחרות כמו מפלגת העבודה. אני חושב שכרגע זה מה שיהיה, כולנו נהיה ממוקדים בלנצח את הבחירות. תודה רבה חבר הכנסת אוחנה.